השופט אדמונד לוי מבקר היום בחריפות את החלטת השופט משה דרורי שלא להרשיע את האברך שדרס קופאית ממוצא אתיופי בירושלים. הוא אף מגדיר אותה מקוממת ובלתי מתקבלת על הדעת. הנה הדיווח של כתבנו, מאיר ברדוגו. פעם ראשונה ומישהו מבין שאת העוול שנעשה לי, את הפגיעה שעברתי. נוגה זוראי, קופאית מירושלים ועולה מאתיופיה, הפכה היום בעל כורחה לסמל המאבק בגזענות ובדעות קדומות, כשעל גבה מתנהל קרב יצרים על יוקרתו של בית המשפט העליון. השופט הזה אסור לו לשבת במערכת ושילך מהר הביתה. הסיפור הזה החל לפני כשנתיים. נוגה אז קופאית בחניון בירושלים, נדרסה באכזריות על ידי אברך שסירב לשלם ונמלט מהמקום. הדריסה תועדה, אבל השופט המחוזי משה דרורי החליט משום מה שלא להרשיע את הנהג. הגדורס. בוודאי שנוגה מתנגדת לפסק דין, בגלל זה נמצאת פה היום. תנו לבית המשפט להחליט. הפרקליטות עררה, והשופט דרורי שמתמודד בימים אלה על מקום בבית המשפט העליון מצא את עצמו במרכזה של סערה תקשורתית. סערה שאליה הצטרף היום השופט העליון אדמונד לוי שדן בעירור. קראתי את ההחלטה ושבתי וקראתי את ההחלטה ולא הבנתי איך לא מורשע אדם כזה. זה לא מתקבל על הדעת, אמר השופט לוי בחס כשהוא דופק על השולחן. היום הזה היה יום שחור בחיים שלו. הוא שילם את המחיר שבית המשפט קבע והביע צער וחרטה בכל דרך ומעל כל במה. כל ניסיונותיו של הסנגור להגן על החלטת השופט דרורי נתקלו בתגובה קשה מצד השופט לוי. זה אירוע חריג בחיי, מעולם לא שמעתי על זה עד היום. כשאדם מבקש לצאת מהחניון ואומרים לו תשלם, הוא מעלה את השומר על מכסה המנוע. הסליחה שהוא ביקש והיא לא הייתה אמיתית, עכשיו אני מבינה את זה. אני חטאתי, אביתי, פשעתי. אני ארצה אותך בכל דרך אפשרית. בית משפט היא אמרה חד משמעית, היא אמרה אני סלחתי לו. כדי לצאת נקי מכל הסיפור הזה. הוא ביקש ממני סליחה. בית המשפט העליון הבטיח לפרסם את פסיקתו בהקדם, פסיקה שתכריע במידה רבה את סיכויו של השופט דרורי להתמנות לשופט לצידו של ההרכב שמתח עליו היום ביקורת חריפה כל כך. אני סומכת על בית המשפט העליון. אני מקווה שהם יעשו צדק. סומכת עליהם.